היי, אז מה קורה חברים? אני שרפנס וברוכים באים לעוד סרטון של Game Over. אני פה עם Now We Play. היי, פתחנו ערוץ חדש, Game Over, עם כאילו איתי, ובוא נתחיל. אתם מוזמנים להירשם אלינו, כל הערוצים בסאבוקס שלנו, בדף הבית, בערוץ שלנו. וכן, היום אנחנו עושים את אתגר הלא לצחוק מבית לייף אוסם. אז כן, בואו נתחיל. מוכן אילי? מוכן. יאללה, 3, 4, אוקיי, תנסה לא לצחוק. אומייגאד, אומייגאד. אומייגאד. Okay. Away. Is your food ready? Yeah. Do you care if I go check the garbage can? Run. You're gonna knock on the door. And when they open the door, what are you gonna say? Okay. ננסה לא לצחוק. אומייגאד. אוקיי, זה מטריד. אוח! אומייגאד, מסכן. הוא פשוט הפליץ. אוקיי. כן, זה היה צפוי. כן, ברור. זה בערך מה שציפיתי שיקרה. הכלב הזה נראה לי מאוד אוהב את הלואוין. וואו, מה ציפיתם שיקרה? כן. Just like your baby Okay. sister. She's gonna sleep in this, just like that. אוקיי, זה משעמם, אבל אני מתאפק. אומייגאד, אומייגאד, אני על סף לצחוק. גם אני. אומייגאד. מסכן. אוקיי, זה לא מצחיק. כן. זה לא מצחיק. אוקיי. זה נורמלי. Are we gonna find out if we can have a baby brother or baby sister? You want a sister? You want a sister? What do you want, Eli? You want a boy? What do you think it's going to be? White. לא מצחיק. הוא כאילו שאל אותו. הבנתי. הולי שיט. אוי, איזה מסכן. אוקיי, לא לצחוק, לא לצחוק. וואי, זה נראה כואב. זה הולך להיות מצחיק. זה בטח כאב. מה הוא אמר? לא שמע. שהוא רוצה עם החדשה. מברשת שיניים אורל בי. אוקיי, חזרנו אליכם. זה נגמר. let's go. אומייגאד, הוא רוצה עם החדשה. הוא אמר שהוא רוצה אמא חדשה. איזה מסכנה אמא שלו. לזה אני קורא 0. כאפס באופניים. וואו. לא לצחוק. אוקיי, הוא הולך לקרות פה משהו מצחיק. הולי שיט. הוא פספס את הבריכה פשוט. אוקיי, לא לצחוק. מה? הוא פשוט חווה את הכדור על הפנים. או שיט! איזה ילד מניאק!
אימא'ל. Oh shit! אומייגאד. What the fuck? הולי שיט! הוא פשוט נוגע בחזיות, הוא מקדים את מה זמנו. פה קורה? הוא מקדים את זמנו. אאו! צ'יפ! אוו! פייק! אוקיי, לא לצחוק. What the... פאק! Anaya, let daddy see your muscles. לא מצחיק. וואי. אוקיי, לא לצחוק. הוא אכל סביון. Dance with him. אוקיי. הולי שיט! אוקיי, לא לצחוק, לא לצחוק. נופ. Oh shit. זה מטומטם. אוי. What the fuck? אוי, אני מכיר את זה. עכשיו בתוך הבוט. או! זה כאב. אוקיי, לא לצחוק, לא לצחוק. The Fitness Gram Pacer test is a multi... או! אוקיי. הוא פשוט נכנס עם התחפושת של הצעקה לשירותים. הולי שיט! איך הצליח להגיע למצב הזה? אחרי זוכרת בין... What the fuck, הוא עומד בשירותים. איזה ילד חרא. Kevin, watch the light, dude. Never had a choice. Oh, fuck. Oh, it's not a bite. הגרב כבר יצא. סחטן. כן, איזה גו. What the fuck? Ready? Ready to catch it. Here we go. Catch. Look at that wrist. Look at that wrist. זה כזה מפגר. אוקיי. אוי, אני אוקיי, אחרי זה אנחנו נפסיק. רגע אחד, בוא נראה עד הסוף. אחרי זה. זה ייפסק לבד הסוף. אוקיי, אז זה עוד מעט ההקלטה תיפסק לבד, אז אני רק רוצה לומר לכם, תודה רבה שצפיתם, אם נהניתם תשאירו לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים תירשמו. אז כן, אם אתם רוצים עוד סרטונים של אתגר הלא לצחוק, תרשמו בתגובות ותעשו לייק. או עוד אתגרים. או אתגרים אחרים, לא רק אתגר הלא לצחוק. אז כן, נראה אתכם בסרטון הבא, ואני אגיד לכם ביי כשזה ייפסק. כן, לא, פשוט ההקלטה שלי מצלמת רק ל10 דקות. ככה זה... כי היא לא עולה כסף. או! מסכן. כן. ג'יזוס! הוא פשוט התיישב לו בקרת מים. אוי!